כאן כדי לפרגן לענת מהכל בו. ענת, אין כמו לעשות קניות ולהגיע אלייך לקופה, לקבל קצת יחס אישי, חיוך, מאוד מאוד מעריכה ואוהבת, ונתראה כנראה מחר בכל בו. אני שולח אהבה לחן אייזנפיש. אהבה שתלויה בשווארמה, אהבה שתלויה בפלאפל, אהבה על זה שכל פעם שנכנסים לחדר אוכל מרגישים שהגעת הביתה, שכל מה שהוא עושה זה מתוך אהבה ורצון שיהיה לכולם רק טוב. אז אנחנו שולחים לך אהבה חזרה. אני רוצה להודות לאירס נפאלי על הניהול המדהים של התרבות, על כל אירוע, על כל פרויקט שהיא מרימה. עם קצת עזרה היא עושה פה דברים נפלאים, כל אירוע, ואנחנו מה זה נהנים ממנה. אז אירס נפאלי, אני רוצה להודות לך, תודה רבה. היי לכולם. אני מאוד רוצה להגיד לכל הלקוחות שלנו וכל גוזוריה שאני מאוד מאוד אוהבת אתכם. אני מאוד אוהבת את האינטראקציה איתכם. אני כל פעם מתרגשת מחדש שלפני כמה שנים הילדים הגיעו בעגלות והיום הם מגיעים ושואלים אותי איפה יש תירס, איפה יש קמח, והם כבר גדולים עם רשימה מהבית. וכל יום שאני באה לעבודה זה מחמם לי את הלב כי אני הולכת לפגוש אתכם. יום אהבה שמח. תודה על הפרגון. אני רוצה לפרגן לשני אנשים, לדני נאב שמתנדב בבית קברות ומלווה את המשפחות ברגעים הקשים להם ביותר, וכל זה באהבה, שקט ומסירות. והשני זה טיבי שבלעדיו אין תרבות באזוריה. ובכלל, הוא הראשון לעזור בכל דבר שצריך, הוא הבן אדם הראשון שפונים אליו בקיבוץ, והוא לא יודע להגיד לו, זה אחת הבעיות שלו, אבל זה מה שמדהים בו. הלוואי והוא עשרה כמוך טיבי. אני שולח תודה לדגן מיוב, שהן מטפרות מאוד טובות, אני אוהב אותן, הן מכינות אוכל מאוד מאוד טעים, הן נורא נחמדות. אני רוצה להגיד המון המון תודה, בטוח לא רק בשמי, לאילנה עיניו, האחת והיחידה, שדואגת בנאמנות ובמסירות אין קץ לכל הסביבה של חדר האוכל, הציצים, הגינון, הכל, הכל מכל מדהימה. המון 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 תודה. באמת את עושה עבודת גוד קודש ואני מודה לך על זה מאוד. אני רוצה להגיד מילים חמות על לוטם בר, הרבש שלנו. בזכות לוטם אנחנו יכולים להיות רגועים, לישון טוב בלילה, אנחנו יודעים שאנחנו בידיים טובות. לוטם עושה את עבודתו בשקט, בצנעה, בנועם הליכות, אבל בצורה טובה ויפה. ואנחנו מודים לך על זה בלוטם, המשך בדרכך. טוב, אני שמח שיש לי הזדמנות להגיד כמה מילים טובות למישהו שבאמת מגיע לו אולי יותר מכל אחד אחר. מישהו שהמילה שמתקשרת אליו בעיניי תמיד זה זהב. יונה פלד עם לב זהב וידי זהב. מעט אנשים עם לב כזה טוב שרק עושים טוב לכולם. גילי היקר, אני וכל עם ישראל רוצים להודות לך על הטיפול המסור שלך, על החילוץ וההצלה. אתה איש גדול של נתינה, ואמן תקבל כפליים במה שאתה נותן. תודה על הזמינות ועל האהבה ועל החדווה שבה אתה עושה את הדברים. תודה רבה. אני רוצה